כאן יוצאות, כאן עפות, מחייכות, נוצצות, כשהקשתות אותנו כאן עוטפות. חברות חזקות, כאן ביחד שרות, בחיוך אתכם אנחנו עוטפות. כשהמוזיקה מתגברת, אתם ממריאים, דבר אותנו לא יחזור. אנחנו ווינקס ומור, נהיה כולנו יחד. אנחנו ווינקס ומור, שומרות על השטח, שומרות על חברינו, לכן כוחנו רק יגדל לנצח. אנחנו ווינקס ומות. בנות ווינקס זכו באמון של לו ווי בכך שהביסו את הדרקונים ששוחררו מתוך קובץ האגדות. ורק אז ווינקס גילו שלו ווי מכיר את אלדורה, הפייה הסנדקית, אבל לא יודע איפה היא נמצאת. אבל הוא הראה לווינקס את הפרח האהוב עליה. הפרח היה מזן אדיר כל כך שאפילו פלורה לא הצליחה לזהות אותו. בקרוב, בית הספר זלטורה לאומנות רוחנית תהיה שלנו לגמרי. זה כאילו את קוראת את המחשבות שלי, אייסי. סערה מייללת! ביי ביי. זה באמת יותר מדי קל. מת על זה. אחיות, אם נסמן את חדר הקריסטל של בית הספר, נהיה אלה שנשלוט בכל המוחות של כולם כאן. כאוס טורף! הקריסטל הקסום! לא! תראו, זה הצליח לנו. ברגע זה והלאה, פסיוניקס, אתם תקשיבו רק לנו, מבינים את זה? אנחנו מצייתים לבנות ריקס. אנחנו קרובות כל כך, אחיות. בקרוב יהיה לנו את כל הכוח שאנחנו צריכות כדי לנצח את ווינקס. טריקס, אתן יכולות לשמוע אותי? תענו לי. מה את רוצה, סלינה? אני יכולה אפילו להקל עליכן לנצח אותן בכך שאסיר את בלום מהמשוואה של הקרב. קדימה חבר'ה, תמשיכו להתאמן חזק. נחמד. פחות מדקה אחת. כן, אני מרגיש טוב. אני מרגיש ממש טוב. האימון הכי טוב שהיה לי. קורס קרב של גורו באמת השתלם לנו מאוד. אז מה עכשיו? אנחנו צריכים להעניק לעצמנו פרס. בואו נלך למצוא את בנות ווינקס. נשמע לי ממש טוב, אחי. וגם לי. אני אשאר כאן. אתה לא רוצה לראות את מוזה? אני מעדיף להמשיך להתאמן כאן. אני מנסה לשפר את המהלך הזה שאני עובד עליו. מה שבא לך, ריבן. אני נענה בשמחה לאתגר שלך, לוחם חסר פחד שכמוך. ועכשיו ננסה איזה שוב. הלוואי שרק יכולתי לזהות את הפרח הזה. אבל ברגע שנזהה אותו, הוא יוביל אותנו קרוב יותר לאלדורה. והיא זאת שתעזור לנו למצוא דרך לנעול שוב את קובץ האגדות. אחרי השיעור של פלדיום, אנחנו נראה מה הוא יוכל לספר לנו על הפרח של אלדורה. נו, קדימה. היי ווינקס, אבל מה איתנו? זה לא פייר. לנו אף פעם לא מרשים להיכנס למעבדה של פלדיום. אבל כל השיקויים היפים האלה נמצאים שם. אני מתה לראות אותם מקרוב, אתן לא? טוב, אולי כן נוכל להתקרב בלי שמישהו יראה אותנו. כן, בואו נעשה את זה. נו קדימה, בואו ניכנס. מדעי השיקוי הם מדע קסום חזק ביותר, בנות. זה לא רק באיזה שיקוי להשתמש ובאיזו כמות, אלא גם השאלה מתי להשתמש בו, למה ובאיזו צורה. עכשיו שימו לב היטב תלמידות, כמה טיפות מכל אחד, ממש כך, ותראו איך הקסם מהפן של טריקס מתהפך לו בצורה מושלמת. אלה התלמידות הטירוניות שחשבנו שהן עושות איתנו, נכון?
שינוי צורה יכול להיות אחד מסוגי הכישוף הכי קשים להפיכה חזרה. אבל אני חייב לציין בפניכם 3 נקודות קריטיות, אבל פשוטות. נקודה ראשונה. פיקסיות, עוד תראו מה עשיתם כאן. אכלנו אותה. טוב, אז איפה היינו קודם? כדי לבטל את ההשפעות של כישוף שינוי הצורה, נצטרך עירוב של עשבים קסומים כאלה, או יותר נכון עשבים מסריחים כאלה. ופיה בעלת כוחות של קסם חיות. אז אחרייך, רוקסי. עכשיו, תתרכזי חזק. ביטול כוח הכישוף. וואו, רוקסי, עשית את זה! אני חייבת לראות את פרגונדה. בקרוב מאוד, המנהלת גריפין. בנות, תיקחו אותה למרפאה שלנו מיד. הנה, למה לא תשתמשו בזה, בנות? לאט, לאט המנהלת. הכל יהיה בסדר עכשיו. אנחנו נחזיר אותה למצבה הרגיל והטוב תוך זמן קצר. אוי, לא! אנחנו לא הצלחנו להראות לפלדיום את הפרח של אלדורה! פרופסור פלדיום, חכה רגע. מה אתן רוצות, ווינקס? אנחנו צריכות להראות לך משהו באמת חשוב מאוד. כן, תמשיכי. אולי אתה יודע מאיזה זן הפרח הזה שכאן? אף פעם לא ראיתי משהו שדומה לפרח הזה. והנה הלך עלינו. לא צריך לדאוג, בנות. בטח יש איזו דרך אחרת למצוא את אלדורה הזו. חכו שנייה אחת. אתן אמרתן עכשיו, אלדורה? כן! אתה מכיר אותה? לפני המון שנים, פיה שקוראים לה ככה גרה ממש כאן באלפיה. מה, באמת? מה אתה עוד זוכר עליה? היא לימדה קסם צמחים בחממה הגדולה של אלפיה. בחממה הגדולה? איך זה שלא ידעתי שיש לנו כאן חממה גדולה? איפה נמצאת החממה, פרופסור? בתוך חדר הכספות. מאז שאלדורה עזבה את אלפיה, החממה הגדולה הייתה סגורה ונטושה, אבל היא עדיין נמצאת שם. בואו נלך, עכשיו! וואו! תודה, פרופסור! תאמיר לי, אני חייבת ללכת לאלפיה ולהראות את הפרצוף שלי. יש לי תוכנית ממש מושלמת. איך נדע שאת לא תרצי לברוח מהספינה שלנו? כן, היא עלולה לשחק עם שני הצדדים ככל שאנחנו מכירות אותה. לא צריך לדאוג, אחיות. אנחנו פשוט נשים עליה עין בכל הזמן הזה. אני יודעת מה אני עושה. החממה הגדולה ממש כאן באלפיה, זה מרגש כל כך. נו קדימה, ווינקס, בואו איתי. הכספות נמצאות בכיוון הזה. היי, תראו מי הגיעו הנה. ברנדון! היי, טימי! סקאי! איזו הפתעה זו. חשבתי שאתם נמצאים באימונים. אבל איפה ריבן? היי מוזה. ריבן אמר שהוא רוצה להמשיך להתאמן, אבל הוא רצה שאמסור לך דש. אנחנו ממש קרובות לגילוי פרטים נוספים על אלדורה. אני מתרגשת כל כך. אני רואה עלייך. היי בלום, נחמד כל כך לראות אותך שוב כאן בממד הקסום. תודה סקאי, התגעגעתי אליך. ואני אלייך. בלום! סלינה? את נמצאת כאן באלפיה? חשבתי שאקפוץ לבקר אותך. סקאי, תכיר, זו סלינה, החברה הכי טובה שאיתה גדלתי פעם בגרדניה. בלום, אני שמחה כל כך לראות אותך. ואני אותך, סלינה. אבל מה קרה לך שם במצרים? למה היית שם? טוב, גם אני חיפשתי את אלדורה שם. אבל אז, חלק של התקרה התמוטט עליי, ולא הצלחתי למצוא אותך. סלינה? היי, איפה את? אני הכרתי את אלדורה. היא הייתה האפייה הסנדקית שלי. מה, באמת? כן, ומכיוון שיש לי חיבור לאלדורה ולכל הקסם שלה, בנות טריקס ניסו לחטוף אותי. ברצינות? מה בכלל הבעיה שלהן?
לא צריך לדאוג, סלינה, את בטוחה איתנו. אז איך ידעת איפה למצוא את בלום? חושי הפיות שלי עזרו. בלום, אני תמיד הערצתי אותך כל כך, ואני עדיין מעריצה שלך. אני רוצה לעזור לכם. כן, בהחלט. זה החלק שבו אני נכנסת לאזור שממש לא מוכר לי, ואתה צריך להגיד לי עד כמה אני אמיצה ועד כמה אני מדהימה. תהיי חזקה וגם אמיצה, נסיכה חסרת פחד שלי. אני אחכה לך ממש כאן. ביי ביי. ביי ביי. משהו לא בסדר עם הבחורה הזאת, סלינה. אז סלינה, גם את לא יודעת איפה נמצאת אלדורה? לא. לרוע המזל, היא עזבה בלי להגיד שום מילה. אני מחפשת אותה כבר כמה שנים, ובכל הזמן הזה לא היה אף אחד שיכולתי ללמוד ממנו. אז עכשיו תוכלי ללמוד ממני, סלינה. זו חייבת להיות הכניסה לחממה הגדולה. שער טבעי! כדאי לנו להיכנס? לא, לא עם סלינה. פרגונדה צריכה לפגוש אותה קודם. הרי אלה החוקים שלנו. אבל אסור לנו לבזבז זמן יקר. אנחנו צריכות למצוא רמזים על המיקום של אלדורה. אני אעיד לטובת סלינה. פרגונדה בטוח תבין את המצב שלנו. היי, בנות, תעצרו! לא נוכל להיכנס כשאנחנו ככה. תראו את זה! רק תסתכלו על המקום הזה. זו חממה בהחלט מרשימה מאוד, יחסית לפייה סנדקית קטנה כל כך. את מספרת לי? הנה זה כאן, הפרח הכי אהוב על אלדורה. סלינה, את מזהה את הפרח הזה? לא, אבל אני יודעת שלאלדורה הייתה תשוקה לפרחים, ושהתשובה נמצאת כאן איפשהו. בואו נתפצל ונגלה משהו שיתאים לפרח הזה. אם הוא קיים, אני יודעת שהוא חייב להיות כאן. בנות, תקשיבו לדבר הזה! כזה קול! סטלה, לא! הפרחים האלה חייבים להישאר בסביבה הטבעית שלהם. אסור לנו לקטוף אותם. זו החממה הכי מדהימה שראיתי אי פעם בחיי. לא רק יכולתי לטפח אותה בעצמי יום אחד. אף אחד לא היה מצליח בזה יותר ממך, פלורה. רק תארי לך מה היית יכולה לעשות במקום הזה שהיה סגור ונטוש במשך כל השנים הארוכות האלה. תראו, הוורדים האלה שופעים בצורה ממש יוצאת דופן. לא, אני מרגישה חלשה כל כך. פלורה? מה קרה לך? פלורה? פלורה? הצילו. ווינקס, הוורדים האלה בטח הרעילו אותה. אנחנו חייבות לעשות משהו. אבל אני לא מכירה שום כישוף היפוך לפרחים. רק לפלורה היה כוח בשביל זה. אנחנו צריכות תרופת נגד. תגידו לי, אז באלפיה יש גם חדר שיקויים? אבל איך תדעי באיזה שיקוי אנחנו צריכות להשתמש? אלדורה לימדה אותי כל דבר על צמחים ועל סוגי הרעלים שלהם. סלינה ואני נחפש תרופת נגד בשבילה. אסור לנו לבזבז יותר זמן. אבל בינתיים אני אלך לקרוא לפלדיום. הוא אמור לעזור לנו במקרים כאלה. היי, זהירות! הצמחים האלה זזים עכשיו! והם זזים ישר לכיוון שלנו! ווינקס להשתנות! ווינקס קסום! בלומיקס! יש כאן אור, סוג חדש של כוח, נדלק באור, חזק יותר מפעם, נוכל לחלוק עכשיו את אש הדרקון. לילה, הפייה של הגלים! בלומיקס, קורא בשמי, בלומיקס, נקבל כוחות כאן יחד, בלומיקס, נושיט היד ניקח את האש, בלומיקס, נקבל כוחות סטלה, הפייה של השמש הזורחת! נושיט היד
היד ניקח את האש. בלומיקס, נקבל כוחות כאן יחד. בלומיקס, בלומיקס, נושיט היד ניקח את האש. מוזה, הפייה של המוזיקה. טקנה, הפייה של הטכנולוגיה. אנחנו לא ניתן להם לפגוע בך, פלורה. הצמחים האלה יותר מדי חזקים! תמשיכו ככה, לא נוכל לוותר להם בקלות. סלינה, הנה חדר השיקויים שלנו. נו כבר, אנחנו צריכות לעשות את זה מהר. שיקוי הנגד חייב להיות כאן איפשהו. בלום, הצילו! אני מטפלת בזה. ווינקס קסום! בלומיקס! בלום, הפייה של אש הדרקון! אש בלתי נכבדת! סלינה, אני אעכב את היצור הזה, ואת תראי איזה שיקויים תוכלי למצוא שם. אין לנו יותר מדי זמן. תדברי אליי, איך הולך לך שם? אני מצאתי איזה שיקוי שיציל את פלורה. עשית את זה! כן עשיתי. זה ממש נפלא! כל מה שתבקשי, בלום. נו כבר, תביאי את השיקוי הנוגד לפלורה. אני כבר אטפל בצמח הזה. את בטוחה, סלינה? אסור לך לבזבז יותר זמן. לכי! להתראות, בלום. שיחקת אותה, יצור גדול. זה נראה טוב, סלינה. זה מרושע כל כך. אנחנו הדוגמה הכי טובה בעולם. בנות טריקס השתלטו על המגדל המעונן. הן רוצות לשלוט על כל בתי הספר שנמצאים במימד הקסום. אל תדאגי, גריפין. אנחנו נצליח לעצור אותן בזמן. המנהלת פרגונדה, את כבר ראית את בנות ווינקס? לא? למה, סקאי? זו סלינה, החברה הוותיקה של בלום. יש לי הרגשה ממש רעה בקשר אליה. סלינה. מה קורה איתה, גריפין? מישהו חייב לעצור אותה. לעצור אותה? למה? היא בעצם אחת מהן. סלין עובדת עם בנות טריקס. לא נוכל להחזיק מעמד עוד הרבה זמן. אנחנו חייבות להחזיק עד שבלום תחזור הנה. הנה, אני כאן! בת ממש בזמן. אנחנו נעסיק את החבר'ה האלה כדי שתוכלי להציל את פלורה. פלורה, הנה, תשתי מהשיקוי הזה. תודה, בלום. רק שנייה, מה בדיוק קורה כאן? זה ממש לא שיקוי נגד, בלום. אבל סלינה נתנה לי את השיקוי הזה. היזהרי, בלום. זה שיקוי חזק במידה יוצאת דופן. אבל אני כבר עמדתי לא צריך לדאוג. פלורה תהיה בסדר גמור עכשיו. אכפת לכם להצטרף אלינו, חבר'ה? נשמח מאוד לעשות את זה. פטיש רעידת אדמה! מישהו שינה לגמרי את כל הצמחים האלה, הפך אותם למפלצות.
איזה יופי! וואו! כל הכבוד, פלורה! בלום, הכל בסדר איתך? כל זה קרה רק באשמתי. ווינקס, אני מצטערת כל כך. אני סיכנתי עכשיו את כולכן, וכמעט הרעלתי גם את פלורה. בלום, אף אחד לא מאשים אותך בדברים האלה. כן, דפני, אני אשמה. בלום, הכל בסדר גמור. סלינה סדרה אותך. אני לא יכולה לסלוח לעצמי. אני בחיים לא אסלח לעצמי על זה. אני לא יכולה להישאר כאן. אני צריכה לחשוב על הדברים האלה. בלום, זה מטופש לגמרי. כן, בלום, אנחנו חברות שלך. בלום, אל תלכי מכאן. אנחנו ניתן לך כמה מרחב נשימה שרק תבקשי, כאן באלפיה. או, סטלה, הלוואי שרק יכולתי, אבל אני לא יכולה. בלום, בבקשה, אל תלכי. זה יהיה ממש לא קל, אבל אנחנו צריכות לתת לבלום להסתלק מכאן. בבקשה, תגידו לי שזה לא קורה עכשיו. בלום, אני לגמרי מאמין בך. אני יודעת, סקאי, אבל אני לא חושבת שאני כבר מאמינה בעצמי. באלפיה, פלורה ממשיכה לחפש בחממה הגדולה, בתקווה לזהות את הפרח המסתורי של אלדורה. בלום, בחיפושה אחר שלווה וביטחון, מוצאת מקלט בבית שלה בגרדניה. אבל בלום עצובה, אלה חדשות ממש טובות לבנות טריקס. פעם נוספת, סלינה תחפש בקובץ האגדות אחרי סיפור שלגמרי יפיל את בנות ווינקס.